היי, איציק. שלום לך, מה נשמע, אדוני המפקד? נשמה שלי, מה איתך, אחי? בסדר. תגיד לי, אתה נמצא פה עכשיו כן. תעשה טובה, אולי תן פה הוראה שיכניסו לי את האוטו כמו פעם שעברה, בבקשה ממך. אין שום בעיה, אני דואג לזה בית. תראו עוד מספר דקות, אנחנו כבר נכנסים. אני לא אכפת לי, אחי, זה לא, זה סתם עושה, אם לא עושה סיבוך, אחי, אני אסע... אוקיי. ואני עוד רגע, זה כלום בשביל... הנה, הנה. בסדר, יש אישור? תודה. את יכולה לעשות אפילו קדימה, אני אכנס. בואו תספר לי מה קורה. זה נדב, זה אחרי על הבעל. תגיד לי, אני לא אקבל פה דוח. לא, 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 חלס, תהייתי לך מה לדאוג. רונה, מה זה? איך פתחו לנו ככה את השער, אחי? יש לך כבוד. פה בפנטאוס למעלה, קומה שלישית, יאיר הבן של ראש הממשלה. איך איפה יכול להיות שהוא יצא? יאיר! תגיד לי, לאן הלך הצילום הזה? יאיר רוש! אתה כל יום פה? כן, כל יום אני מגיע לפה. מותק, כשיש תקציב ושיש כסף, הם באים בהמונים, אחי, מה לעשות? מזיעה טובה, יש לך שתיים. אתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה לא מבין, אתה לא יכול. אתה לא יכול. אני בן אדם חזק. אני יצחק זרקה, בן 49, אני מעלה פיים בקעת הירדן. יש לי 5 בנות, בן 1, 6 נכדים, ברוך השם. נשוי 4 פעמים. אתה חזק, אייציק. ברוך השם, ברוך השם. פעיל בליכוד, בביסט, ברמה גבוהה, תומך בבנימין נתניהו, אוהב את בנימין נתניהו. מה אתה אומר? אני מעדיף לא להיחשף. בואי, בואי, איפה אתם הולכים? בוא, תראי, למה אתה בחוץ? הוציאו אותנו. מי? הוציאו אותנו. כל פעם שהשמאלנים באים ונהיינו מקופחים פה על ידי המשטרה, מוציאים אותנו את השמאל, משאירים במעל שלו, את הימין מקפחים. זה המתחם שלנו פה, פה הימין, מצד השני, זה השמאל שלנו. עכשיו אני מוציא אותם. לא, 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 תצא. בואי, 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 תעשי לי. לא, לא, תעשי לי טובה, תעשי לי. לא, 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 את תהיה לתי תארי, סליחה, סליחה. אם את חושבת לבוא לפה לעשות פה בלגן, אל תבואו בכלל. אז אני מבקש ממך, עכשיו תכבדי אותי. למה יצא לך שוטר, גם יקחו אותך בכוח, חבל. אני 4 ימים בשבוע נזרקת כמו כלב, שהם רוקדים פה ערומים בלי חזיות, גברים לוקחים את התפילין, שמים אותו על עבר המין, אני צריכה לראות את זה, מתנהגים בצורה איומה, שמים, תסלח לי, יחסי מין, בושה, אם היה לי ילדים כאלה הייתי מתאבדת. הם יושבים להם באוהלים עם היוגה והסמים שלהם. חבר'ה, לשתף, לשתף את הסרטון הזה, חברים. מזעיקים אותם, הם באים לעשות יוגה פה. ועם כל האקסטזי למיניהם, וכל הזוהמים למיניהם. חבר'ה, המלצה שלי. נתניהו לא טוב לסורי ישראל. אין מה לחפש פה, זה מלכודת. חבר'ה, אל תפגינו כאן. ההפגנה כאן זה מלכודת. בואו לשם, לכיוון השמאלנים, נפגין שם. ושיעצרו אותנו. אז אני מוכן לייצר. תקשיב טוב טוב, לא כדאי להסתכסך עם משטרת ישראל. אני אגיד לך למה. אין מישהו שפה מממן אותנו. הכל אנחנו עושים זה מהכיס שלנו. אבנר, יא תותח, אבנר! איך השם שלך? את זה צילמת? שולמית. שולמית. חבר'ה, יש הרבה מה ללמוד משולמית, באמת אישה מאוד מאוד עניינית. תגיד לי, אתה באמת חושב שמשלמים להם כסף שם? מה קרה? אחי, תגיד לי, אתה נורמלי? אתה יודע כמה כסף רץ שם? אתה יודע איזה אוכל? אתה יודע איזה דברים הם מקבלים, אחי? על מה אתה מדבר?
שלך לאף שמאלני, בנזון והערור שלו. לא נגייש לכם את הטרוריסט רגוף הקיימים, ולא לחבר מלעב, אוכלי ישראל האלימים. יש פה קצת, אתה יודע, מהצד שלנו, מהצד שלהם בוגדים, ואנחנו בבונים, ואנחנו הספרדים, וחיילים של ראש הממשלה, ועבדים של ראש הממשלה. כמה שאתה רואה אותי כזה גדול, אני נגד אלימות. אני לא יכול לבוא לשמאל, להרים עליו יד. זה אח שלי לכל דבר. התחזקת מאז, ברוך השם, התחזקת? בוא תשמעו, תשתו משהו, בוא. תעשו שתעשי לי בבקשה, אני אסקפה. תציל לי את התמונה של ביבי בחדר שינה שלי. עזוב אותך בחייך. באמת, שתהיה בעתה, בעתה כותרות אתה. אתה יש לך שאלות ענייניות. כן, אהבת? מאוד מאוד. תראה את התמונה הזאת, אם אני לא ישן איתה בלילה, אבל אני לא מסתכל, לפני שאני לא הולך לישון, אני לא נרדם. זה הלב שלי, החיים שלי, מר בנימין נתניהו. זה המלך. מי יכול להגיע ככה לראש הממשלה, תגיד לי? מי יכול להגיע לראש הממשלה? אנשים של 50 שנה. 50 שנה. התמונה הזאת עשתה באמת היסטוריה. הכרתם בליכוד? לא. הכרתי את אשתי שתהיה בריאה. אחי נשוי לאחיינית שלו. זה באמת הייתה אצל אחות שלי, אכלנו צהריים וזה, תלעתי אישה שלי. אמרת לי, מקווה מאוד. מאותו זמן, יש לנו ילדה משותפת, זאת איטייל. איפה הלל ישן? כל הילדים באים? בטח, הגזמת. לשיירה, בין 400 ל-500 רכבים היום. בין 400 ל-500 רכב יגיע? כן, יגיע היום. יכול להיות לא יורש? לך את האמת, זה קשה מאוד, אבל יש מצב. יכול להיות גם יאיר יכול להפתיע אותנו, הבן שלו. הכל יכול להיות. אין על המקום הזה, תראה. איזה אוויר, איך אתה נושם את הטבע. עלי, לאן אנחנו הולכים? לשיירה של ביבי נתניהו, נכון? חבר'ה, כפיים, חבר'ה! והעיקר לא לפחד כלל. יש את כביש 90, שזה קצת מעריך, ואני אוהב לנסוע דרך כביש שלום. מפחיד קצת, אבל אני איש קודם כל מאמין באבא שבשמיים, רק צריכים להיות שם קצת זהירים, זהו. תראה פה בצומת, שמו לי מחסום של צמיגים, ועוד צמיג בנוסף גלגלו אליי, הנה, הנה, יש לו את הסימנים פה, אתה רואה פה, והם ברחו. חמש חבר'ה ברחו לכפר. איזה כיף לראות את כוחות הביטחון. בוקר טוב, יום טוב, בשורות טובות. הייתה גם משטרת ישראל, תסתכל, כל הזמן עומדים פה ודואגים ושומרים עלינו. פרח שלי, פרח שלי. איך אתה מרגיש? הכל טוב? בוקר מתוק, בוקר מתוק. גלעד, מה אתה רוצה? לא, חבר, זה מיותר לדעתי. למה? עזוב את המילה בוגדים. לא, אין בוגדים, מה? כולם מסוממים. בסדר, אבל זה... כולם נרקומנים. ביבי, יאללה. לעולם לא תפסד לבד, נתניהו. לעולם לא תפסד לבד, נתניהו. לעולם לא תפסד לבד, נתניהו. חבר'ה, חבר'ה, מחל, מחל, מחל. מי הביא את כל החולצות האלו? גם ביבי לעולם לא אמר בוגדים, הם טועים! קדימה, תעמיס אותם אצלי באוטו. אנחנו נצא במרוכז. אף אחד לא עוקף אף אחד בשיירה, כי זה יהפוך לאנדרלמוסיה. אנחנו עולים קודם כל לבלפור. יצחק, אתה נוסע תל אביב? אחר כך כן, בטח. אנחנו חייבים לעשות היום מותק. היום שיא עולם חדש שאנחנו צריכים לעשות. חבר'ה, לצפצף, לצפצף! צפצפי, צפצפי! אוהבים את ביבי, אין עליך ביבי! אם יש כיסה הזאת, מה למה נוסע? גם היא כיסה, היא שמאלה, גדרת! זהו, אתה אחרי, ולאבי, זהו, איתי גולה פה! אתה מוביל את השיירה? בין היתר. אנחנו עמים לבנים,
אין לנו על מי להישאר. אלא, אלא, תראה זה אהבה, תראה זה אהבה, תראה אזרחים יודעים שאי אפשר להזיז אותו, אי אפשר לגעת בו. תסביעו מחל. רק מחל, מלך שלי, שאני שומע אותך, מה עובר לי בגוף, איזה אהבה, איזה רגישות. גם בתחת שלך. אין עליך, אין כמוך, לא נחליף אותך בכלל. אופ, אופ. לא, לא, לא. למה, לא, מותר, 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 שמים עליהם אלף זין, אח שלי. לא, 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 אלף זין שמים עליהם, לא עושים העניינים, הכל טוב. אח שלי, לא, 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 זה לא מה שאתה עושה, אח שלי. אנחנו נמשיך לבלפור, לחזק, להתחזק. שוטר, אתה לא יכול לעצור שניקח שמאלה? אתה צודק, הוא איתה אותנו, אתה צודק, תעצור את התנוח שלי. חבר'ה, חבר'ה, לצפצף, לצפצף! דגל שחור בעזה! לא פה! כן, ביבי! כן, ביבי! מנצחים, מנצחים! אנחנו נפרק להם את הפולוגרפיה. סע, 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 סע. כן. 4,000 איש בדרך לפה מהשמאל. בארבע מתחילים. 4,000 איש. המאבטח של ראש הממשלה. הולכים לחנוכיה, הולכים לעורר את כל השמטה שעשו לנו שם האנשים. ואין לנו על מי להישאר, אלא, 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 אבינו, אבינו שבשמיים. קדימה, מעגלים מסביב למנורה, בואו. חלק נוסעים לבלפור. מה אתה עושה בתל אביב? הולך לבלפור. הוא בא ונוסעים לבלפור. אנחנו הולך לבלפור. העם הוא הריבון. אתם פסולת אנושית ואנחנו ננגן ברחובות. ואני אומר לכם, לכל בג"ץ יעיף אתכם, ואתם תצרכו, ואתם תנבחו, וכל ההון הזר שבעולם לא יספיק לכם. אתם עדר של כלבים מוכי כלבת. קומץ מסוממים, אותם קומץ מטורפים, אלה ששולפים כאן אברי מין. אתם יודעים למה הם שולפים אברי מין? כי זה מה שהם יקבלו. תלימו במשמרת, מחזיק הכל קרוב. זה רק עניין של זמן עד שיתנו על שמו רחוב. ביבי החביבי, ביבי החביבי, ביבי שלי אחלה בנימין. ביבי החביבי, ביבי החביבי, ביבי שלי מלך הימין. אתה לא בעד השמצות האלו, שמאלנים ושמאלנים ושמאלנים. אתה יודע מה, אני עכשיו שם סיבוב, תראה איך אנשים קופצים עליי. בילדות רק בא הייתם שמאלנים. באו לכם נכדים ונינים, גם שמאלנים. זה לא באשמתם, זה מהסמים שאהוד ברק מביא להם. יכול להיות גם. הרגע, עכשיו עוד מעט, ברק יהיה במעצר, מי יביא לכם כסף? חוקרת במשטרה. אתה לא יכול עליי, בן אדם חזק, מה אתה עושה, מה שלומך? אתה יכול עליך, אתה חזק בקוף, אני חזק ברוח. גם זה. נעל העולם, נעל העולם, אורי. אמרתי, אני חייב להיכנס, אני חייב להיכנס ולחבק אותך. איך לא סגרת לו את הפרק? אמרתי לו, אבל גם את, לא יודע, הוא רואה את כל הסרטונים שלך, הוא רואה את כל הסרטונים שלך. איציק זרקה! כן, לך תביא אותו! אין לו מה לעשות שם! אני אח שלך. אני אח שלך. איציק, כל הכבוד. תאמין לי שאני אח שלך, ואני איתך באש ובמים, נשמה שלי. אמן, אמן, אמן. בבקשה, בן אדם תמיד מתרגש. זה עושה לי גם אני, עושה לי גם... בואו, בואו. איציק. בואו תכנסו, תשתו כוס קפה, בואו. די, חלאס, כולנו משפחה. בואי, אורי, בואי. בוא גם אתה, בוא, בוא. הנה אורי נחמן הגיע למעל שלנו. מה אתה לא עביר את הזמן כאן? לך הביתה. משה, אני רוצה שיהיו פה, משה, תרגע. איציק, אתה יודע בדיוק מה הם היו? אם היה להם את האפשרות להרוג את ביבי, הם היו עושים את זה. לא, הם לא יורגים, ואני אומר דבר כזה... מי כאן נזרוק בקבוקי תבערה על בית ראש הממשלה? אל תדאג, לא יש שום דבר. לא, לא... אתה רוצה לשבת לדבר? אתה רוצה לשבת לדבר? משה, אתה עושה בלגן, משה! משה, אתה עושה בלגן.
לא רוצים פה בשמאלנים. קדימה, הלו, הלו. אורי נחמן, אתה אמר דבר כזה? אם היה דבר כזה, מן הסתם הייתי נגד. יש סרטון, יש סרטון. זה שקר. ולי לא פיללתם אותי, קראתם לי נאצי. אתה יכול להראות לי את הסרטון עכשיו? איך זה ייגמר כל הבלגן הזה? אני מאמין שזה מגיע לדקה 90, שזה מגיע לבחירות, היצרים מתהפכים. אני חושב שישב פה עוד איזה עשור בעזרת השם. ביבי.